תשאפו ללמוד לימודים גבוהים, תשאפו להצטיין בתיכון ולהגיע להשכלה גבוהה, לאוניברסיטאות. אנחנו ממש נשמח לראות אתכם באוניברסיטת תל אביב עם הסטודנטים המצוינים שקיימים פה באוניברסיטה. תגיעו ללימודים, תגיעו להשכלה גבוהה, שיהיה לכם כיף, שיהיה לכם יום מעניין ומהנה, ואנחנו ממש נשמח לראות אתכם. תודה רבה. עם הרבה מאוד עבודה עצמית ועם הרבה מאוד התמדה, מגיעים לתוצאות מצוינות והופכים להיות נגנים וזמרים מצוינים. וכמו במוזיקה, ככה כמו בכל דבר, עבודה, התמדה, כל אחד יכול להצליח. תודה. אוקיי, אני למדתי הנדסת רקטות עם המרצה תומאס גונדמן. אני למדתי את חוקי ניוטון, איך בנויה הרקטה. עברתי חוויות פה מאוד טובות, התרשמתי לטובה מאוניברסיטה. בזכות הפרויקט אמרתי שלפה אני רוצה להגיע, זאת המטרה שלי. זה פתח לי המון דלתות גם בבית הספר. אנחנו לומדים ביולוגיה עם צחי, אנחנו לומדים על כל מיני תהליכים. יש לנו תגבורים בחשבון ובאנגלית, לכל מיני הקבצות שאנחנו נמצאים בהם בבית ספר, ועוזרים לנו לקראת מבחנים ושיעורי בית, דברים שאנחנו לא מבינים. כשאנחנו באים לאוניברסיטה אנחנו רואים מחקרים וניסויים שעושים, וגם אנחנו לומדים איך להפעיל דברים בכל מיני מחלקות שיש. להיות או רופאה, או עורכת דין, או מהנדסת, או מעצבת פנים, או פסיכולוגית. אז התוכנית היא בעצם על סטודנטים שבאים לבתי ספר, במקרה שלי לכיתה ז'. בעצם מלמדים אותנו כל מיני תחומים שיש באוניברסיטה. לדוגמה למדנו משפטים, פילוסופיה, רפואה, רציתי להיות וטרינרית, כנראה חיות, אבל אני גם רוצה אולי להיות, אם לא יצא לי להיות וטרינרית, אז אולי אדריכלית, עיצוב פנים וחוץ. אז אני מדריך תוכן העשרה בנושא מדעים. אני בעצם פעם בשבוע נפגש עם התלמידים, תלמידות, ומעביר להם הרצאה של שעה וחצי בנושאים מדעיים, פיזיקה, כימיה, ביולוגיה, רפואה. משתדל בעצם לעניין אותם בנושא הזה. זה פחות נראה כמו מגדל שן. זה יותר משהו שבא סטודנט נחמד ומסביר ומראה שזה לא בשמיים, אפשר, כל אחד יכול ללמוד את זה, רק אם זה מעניין אותו והוא רוצה. זה גם תורם לי, זאת אומרת, אני רואה אותם מתפתחים מתחילת השנה ועד הסוף שלה, אם זה פרויקט השנה, לפעמים זה גם יותר. אז ממש רואים את הילדים מתפתחים, רואים אותם, מתחילים לשאול שאלות, לי זה עושה ממש טוב עליהם. אני נמס כשאני שומע את השאלות האלה, וזהו, אני בעצם כבר 3-4 שנים במדור, ולא רוצה להפסיק.